מפת אתר זה בטח משהו שרבים כבר שמעו עליו. בעזרת מפת אתר אנחנו מאפיינים את כל הכישורים של כל האתר שלנו בתוך דף אחד. בצורה הזאת נוכל לעזור לגוגל בעצם לאתר את כל הדפים שלנו ולאפיין אותו בעצמו בעזרת הקרולרים והספיידרים שלו. אנחנו בעצם נותנים לו את הדחיפה הראשונית שלא יצטרך בכלל לחפש אותם. אז איך אנחנו עושים את זה? יש שם הרבה כלים חיצוניים שעוזרים לנו לבנות מפת אתר פשוטה או מקצועית יותר בחינם ועושים את כל העבודה בשבילנו. לנו נשאר רק להעלות, להיכנס לגוגל Webmaster Tools ולעדכן. אז בוא נראה איך עושים את זה. לצורך ההמחשה התחברתי לאתר xmlsitemaps.com, אתר חינמי. מכניסים את הפרטים של האתר שלכם. עוד כמה מאפיינים, למשל Change Frequently, כלומר כמה פעמים אתם מעדכנים את האתר שלכם באופן תמידי, שעתי, יומי, שבועי, חודשי ואחר. פשוט נסמן Always, אנחנו תמיד מעדכנים את האתר. כל דף, מתי הייתה הפעם האחרונה שאתם עדכנתם אותו? אתם יכולים להשתמש בתגובת השרת, להשתמש בתאריך של עכשיו או לא להשתמש בתאריך בכלל. בואו נשתמש בתגובת השרת, נדע איזה דפים מתעדכנים יותר. Priority, עדיפות הדפים שלנו במפת אתר, כלומר יש לנו עדיפות שנמנית בין 0 ל-1.0, כלומר 0.1, 0.2, 0.3. אנחנו מאפיינים למפת אתר שלנו בעצם את הדפים היותר קריטיים, היותר ראשיים, ואת הדפים הפחות רציניים, פחות עיקריים, יותר שוליים. לוחצים על Start ומחכים, תכף מפת האתר שלנו תהיה מוכנה ונוכל להוריד אותה. מפת האתר שלכם מוכנה, עכשיו אתם יכולים להוריד אותה במספר פורמטים שונים. אני ממליץ פשוט להוריד את זה בתור קובץ XML פשוט. לוחצים, שומרים. עכשיו נפתח את קובץ מפת האתר שלנו ונראה בעצם ממה הוא מורכב. ככה נראה קובץ מפת האתר שלכם. הוא מאופיין בצורה הבאה. יש תגיות פותחות ולאחר מכן URL, Lock, Change Frequency, ויש גם את ה-Priority שאנחנו לא הכנסנו אותו, לא השתמשנו בו, שנראה כך. אוקיי, בעצם אנחנו מציבים URL חדש וקישור חדש, דף חדש באתר, זו הכתובת שלו, הוא משתנה תמיד וזו העדיפות שלנו אליו.